בטוח. אוהד, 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 נכנס למגרש, וזה דבר שאנחנו לא רוצים לראות. זה דבר שאנחנו לא רוצים לראות, וזה מחדל הבטחתי מהמעלה הראשונה. איפה המשטרה? איפה המאבטחים? למה מאפשרים לאוהד לתקוף את ערן זהבי? למה? אני לא מבין. הנה הרגע הזה שאוהד של הפועל תל אביב נכנס למגרש. תסתכל כמה זמן, אבל כמה זמן הוא ממשיך להיות. מכה את ערן זהבי, זה לא לעניין. אבל כמה זמן לוקח לאנשים להגיע בשביל להעיף אותו משם. גול נפש. אני לא מאמין, הוא מוציא לזהבי אדום. שמע, זה לא מגוחך. לא, זה פשוט... זה פשוט שערוריה. זאת פשוט שערוריה. הדרבי הזה, רן זהבי עכשיו לא צריך לקרוא לחברים שלו לרדת מהמגרש, אבל הדרבי הזה מאבד כיוון. הדרבי הזה מאבד שליטה. רן שרייבר לא היה צריך להרחיק את רן זהבי, הוא הגן על עצמו מפני תקיפה של אוהד. אני לא מבין את ההחלטה של השופט. רן זהבי פשוט מסרב לקבל את רוע הגזירה, אולי בצדק מבחינתו. מה שקורה הוא שפשוט ג'ורדי קרויף מדבר על איבו, אפילו ברק יצחק ירד מהיציע לנסות לשכנע את ערן זהבי לצאת. עכשיו פאקו מכנס פשוט השחקנים, מנסה להרגיע את העניין ואולי לגבש איזושהי החלטה מה עושים מעלה. תכף נדווח לכם בדיוק מה קורה. הדס, מה קורה? ג'ורדי אומר... שלך. ג'ורדי עכשיו עם אייל ברקוביץ' בדיבור. אייל ברקוביץ' מנסה לשכנע אותו שלא ירדו מכר הדשא. ג'ורדי אומר לו, מבחינתי המשחק הזה נגמר, אנחנו לא נשארים כאן ליקר הדשא. וכמובן בזמן הזה ברקוביץ', כמו שאתם יכולים לראות, מנסה לשכנע. הנה ההודעה עכשיו ניתנה ללירן ליאני, שהוא הולך להעביר אותה לרועי ריינשמרי בשופט הראשי, מעלה בפניו את הבעיה, הטענה הזאת. אבל ג'ורדי עדיין בשלו לא נרגע, ופשוט לא מוכן שמכבי תל אביב תמשיך את המשחק הזה. הנה, אוהדי מכבי עכשיו פורצים למגרש. המשחק הזה חסר ערך. כן, עכשיו... ברגע זה המשחק הזה חסר ערך. עכשיו צריך, עכשיו המשטרה... אוהדי מכבי רצים לתוך ה... רצים לכיוון אוהדי הפועל תל אביב. והמשחק הזה הסתיים. המשחק הזה הופך עכשיו לאירוע אלים וממש למלחמה בין מחנות שני האוהדים. הרבה מאוד דברים מכוערים אנחנו רואים עכשיו על קר הדשא. ואולי עכשיו באמת כדאי מאוד שהמשטרה תיקח כאן פיקוד ושנלך הביתה, כי מדובר כאן בחיי אדם, ואני לא רוצה כאן שיקרו פה דברים נוראים. קודם כל שחקני שתי הקבוצות חייבים ברגע זה לעוף לחדרי הלבשה. קר הדשא צריך להיות ריק משחקנים, וזה הזמן של המשטרה והסדרנים לעשות פה סדר. כולם טועים בערב הזה. אלה תמונות שעוד נראה הרבה, ונצטרך לחשוב טוב טוב איך הגענו לרגע הזה שבו דרבי מתפוצץ בגלל התנהגות של קהל, בגלל איבוד שליטה של שופט, ובגלל כל הדברים האלה. אנחנו הולכים הביתה אחרי מחצית אחת, ואני מקווה שכולם יגיעו הביתה בשלום, כי הזירה כאן מאוד מאוד נפיצה.